הנוסטלגיה היא כמיה, כמיה למשהו שחסר ונשכח. הזיכרון של הכמיה והגעגועים למשפחה נמצאת בכל מקום, בכל חלקיקיו של טבע. האהבה שלי לטבע היא געגועים לבית ולמשפחה. נולדתי בעיר מחצ'קלה, ששוכבת במחוז קפקז. לרגלי הים הקספי, ומהצד השני היא נתמכת על ידי רצועת הרים גבוהה. את רוב ילדותי עברתי בתוך העיר, ורק בקיץ ובאביב מאוחר כל המשפחה הייתה יוצאת לבית קיץ, שאני נמצא במרחק שעות של הליכה ונסיעה מהעיר. שם נולד הזיכרון והאהבה שהפכו היום למציאות. בשנת 91, כשהייתי בת 6, ואחותי הגדולה בת 9, ברית המועצות קרסה סופית. איתה אלפי משפחות. אחת מהן הייתה שלי. אני לא יודעת אם זה היה תסכול, מצב כלכלי קשה, חוסר אונים, או זה שפשוט הוריי לא התאימו אחד לשני. אבל הריבים צעצו, ולא נפסקו, וכל פעם הייתה סיבה אחרת. לכעס ולבכי. בגיל 14 אבא הציע לי לעלות ארצה. ברגע הזה הגשמתי את החלום הגדול שהיה לו 100 שנים, לעזוב את קפקז. ובאותה נשימה הוא מימש את החלום שלי. הוא הציל אותי מעצמו. כבר לא הייתי צריכה לשמוע ולהתעורר לקולות הריב, לבכי של אמי ושל אחותי, ולעיניים הכועסות שלו, שגרמו לי להפסיק להביט בהם גם כשהוא כבר לא היה שקול. המרחק לא שחרר אותי מהאחריות ומהאשמה שלקחתי על עצמי. כשחשבתי שאני יכולה להפסיק ריבים. אז לא הבנתי שאולי הם בכלל לא נועדו להיפסק. המחשבה הזאת חיה בתוכי כל יום, כל שעה וכל דקה. לעתים את אדומה, ולעתים אלו, ואז מתפרצת בבכי היסטרי. ולרוב הזמן אני מנסה לסתום אותה על ידי האדישות. ואז אני פשוט מדחיקה את מה שקיים ואת מה שקורה אפילו עכשיו. את אמא שלי. וגם את אבא שלי, שעדיין חיים ביחד. פעם חבר טוב נתן לי עצה. הוא אמר לי שאני כבר לא אוכל לשנות את העבר או את הרצונות של האנשים שלא רוצים לשנות אותם, אבל אני יכולה להשפיע ולשנות את ההווה שלי, וכך גם לשנות את העבר. בסוף כן אמצתי אותה. אולי בגלל שזה פשוט היה יותר נוח,
או פשוט בגלל שהיא באמת הייתה נכונה. Золотое зимы скрыла пелена, и между нами снова вдруг выросла стена.